טוב, בוא נתחיל עם העצות. עצות, יאללה, תדבר עליי. Advice section, חבר'ה. שאלה, מישהי שואלת, אפשר ללמוד הפקה מוזיקלית או משהו שקשור למוזיקה בלי רקע מקצועי? מאז ומתמיד אהבתי משהו של מוזיקה, תמיד רציתי ללמוד, אבל כולם אמרו לי, את לא יכולה. את לא יודעת לשיר, את לא יודעת לנגן, אין לך רקע במוזיקה, אין לך אפשרות. באמת שמעתי לכל החברים שלי ולא למדתי ולא עשיתי כלום, אמרתי, אני אלמד הוראה או משהו, אבל אני פשוט לא מסוגלת, אני אוהבת מוזיקה, אני רוצה ללמוד הפקה מוזיקלית או משהו שקשור למוזיקה. אני יודעת שאולי אין לי סיכוי, בגלל שאין לי רקע למוזיקה, אבל אני יכולה להקשיב למוזיקה שעות, אני שומעת זמרים שלא מוכרים, מתעצבנת על זה שזמרים כל כך טובים לא מצליחים, כל כך רוצה להיות חלק מהתעשייה הזאת. אני לא רוצה להיות זמרת, אבל אני כן רוצה ללמוד משהו שקשור. אז מה אני יכולה ללמוד שקשור למוזיקה? איך קוראים לה לאישה הזאתי? כתוב לך? לא, בכל עניין שזה עצות אנונימיות. פספסתי את האנונימי. בוא נקרא לך, לא יודע מה, בוא נמציא לשם. שרה. שרה. שרה, שלום, מה המצב, שרה? תקשיב, שרה. עם ישראל. אלן, אלן, שרה. אס. אס, בגלל שזה אנונימי, אס. סם, יעשה, סין. תקשיבי, אני... מה אתה מבסוט? צחק, יצחק דודי, כבר. תקשיבי, אני אספר לך את חיי, בסדר? קודם כל, אני מפיק ולא למדתי הפקה, בסדר? זה, בואו נדבר ככה. ננקה את זה מהשולחן. ננקה את זה מהשולחן. אני התחלתי ללמד, אני התחלתי ללמוד כינור, למעשה לא למדתי כינור מעולם, אני לימדתי את עצמי כינור. זה גם אני יודע, אגב. כן. אממה, סיפרו לי שאי אפשר ללמד, אי אפשר ללמוד כינור, אי אפשר לדעת כינור, אם אתה לא התחלת בגיל 5 ללמוד. ככה סיפרו לי. מאוד רוסי. מאוד רוסי כזה, או 7, משהו כזה, לא זוכר, נתנו איזה מספר, וגם, אגב, זה מגובה ב, אתה יודע, כי רק בגיל 7 השרירים שלך מספיק, זה הצורה של משהו עם, לא יודע אפילו, לא באמת יודע. המזל הוא ששמעתי את הטיעון הזה, רק כשכבר ידעתי ללמד כינור, זאת אומרת, התחלתי ללמד את עצמי אחרי הצבא, 20 ומשהו, כאילו, התחלתי בכלל, צליל ראשון בכינור. היום זה הכלי שהכי, בוא נגיד, מבקשים ממני שאני נגן בהופעות, וזה הכי כאילו מגניב את האנשים, אתה יודע, גיטרה זה רגיל וזה, בסדר. כינור זה באמת מגניב את האנשים. כמו שאני אומר, מזל ששמעתי את מה שהם אמרו אחרי שכבר ידעתי כינור. אין מחסומים טוב. אין מחסומים, אם את בגיל 80, זה גם גיל סבבה להתחיל. באמת, באמת, כאילו... ולא יודע אם את בת 80. אבל זה קצת שונה, היא בת 24. 24? יש את הרקע... היה לך רקע מוזיקלי גם לפני. אוי, זה משהו שצריך להתעכב עליו שנייה. אז היא שואלת מה היא יכולה ללמוד שקשור למוזיקה. כאילו, בהינתן כל הדברים האלה, כי היא נראה שאין לה... היא לא יודעת לנגן. הבנתי, השאלה היא אם משהו שקשור למוזיקה לאו דווקא בתחום הביצועי או ההפקתי. לאו דווקא. ההפקה דווקא מעניין. אני רוצה ללמוד הפקה מוזיקלית. הפקה, היא רוצה הפקה. אז תראה, אני חושב שאפשר להתחיל ב... קודם כל, יש את כל הנושא האדמיניסטרטיבי, הניהולי, לנהל אומנים, זה תחום שמאוד עכשיו, אתה יודע, לייעץ לאומנים. זה חזק מאוד. מאוד מאוד חזק. ואני באופן אישי מכיר כמה אנשים ונשים שרצו לעסוק במוזיקה, אבל פחות כאילו הייתה להם את הגישה של הקטע הביצועי. זה מה שהם עושים, והם עושים חי. עכשיו, בקטע של ההפקה, אני חושב שאפשר ממש ממש ממש, אם הווייב הוא לא ללמוד, אני חושב שביוטיוב יש המון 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 חומר. להתחיל להוריד תוכנות דאו, מה שנקרא תוכנות קיובס, לוג'יק, פרוטול, לא משנה, כל מיני תוכנות. להתחיל להתקשקש עם זה, ממש אני זה מה שעשיתי עכשיו. אתה יכול להגיד על חרקע במוזיקה, יש הבדל ענק בין להתעסק במוזיקה, לנגן גיטרה או כינור או מה זה לא יהיה, לבין להתעסק עם אשכרה מחשב, כאילו אתה מבין שזה שתי תחומים לגמרי אחרים. אתה מתעסק עם עכבר ומסך ומחשב ואתה מתחיל להפיק, זה לא דומה בכלל, בין אם זה מוזיקה אלקטרונית או מה זה לא יהיה, לעסוק במידי או ליצור במידי, זה משהו אחר לגמרי, אז אני מניח שאני, זה אותו סיפור של הגברת הזאת, גם לשנינו לא היה רקע במחשב, בהיבט של מוזיקה. אז אני בהחלט חושב, ביוטיוב יש ים חומר, היום בטח הרבה יותר מהתקופה שבה אני התחלתי. איך להתחיל, איך, אתה יודע, איך לגשת לזה מרמת הכלום,
אני חושב שהיום, היום אגב, אני חושב שאנחנו בתקופת תור הזהב של המוזיקה. אי פעם. ממש אי פעם. כאילו, אתה יודע, אם בתקופה הקלאסית, אתה יודע, המוזיקה הקלאסית זה לא רק איזה, באומנות יש לך את התקופת הרנסנס, ואחרי זה תקופת הברוק, ואחרי זה תקופה הקלאסית, ואז את הרומנטית, ואז את המודרנית, ואז את... קיצור, יש לך כל מיני תקופות. אם בתקופה הקלאסית, ואולי קצת בברוק, ובתחילת המודרנית, היה ממש חוקים איך לכתוב מוזיקה. חוקים, כאילו, יכלת להלחין מוזיקה, היום אומרים לך, לא, לא נכון, ככה לא עושים. אתה יכלת להגיד, קפוץ לי, מי אתה שתגיד לי? אבל אתה שר, אתה חי היום בשנת 2000 ו... אז ברור שאתה תגיד ככה. אבל בתקופתם, אשכרה היה, איך נכון? אתה יודע. והיום אנחנו בתקופה של לא רק שהכל מבורך ואתה יכול לעשות הכל, הכל גם לפניך. כל גם לפניך. אפשר להפיט את זה במיליון ואחד דברים? לגמרי, אין שום, אין שום דבר שעומד בינך לבין הקהל שלך. אתה, ממש, זה, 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 בלחיצת כפתור. זה דבר וגם הקשיים שבו. כי הדבר הזה ש, זה כל ילד מחוצ'קן בן 16, לא יודע, מסרביה או מאוקראינה, בסדר? דיברנו על אוקראינה, יכול להקליט מוזיקה ועושה את זה, אתה יודע, והוא, לא משנה, עם כישרון או בלי כישרון או בלי יכולות, עם יכולות, לא משנה. הוא עושה את זה והוא מעלה את זה ליוטיוב, זה גורם לאיזושהי הצפה. הצפה מאוד מאוד גדולה שאתה צריך לבלוט. אני חושב שהעניין בימינו הוא לא, הוא לא איך, איך, איך להוציא, אלא איך לבלוט. איך לעשות איזשהו משהו שהוא מאחד אותך, שהוא אותנטי לך. אבל אני חושב שאם אתה תהיה אותנטי לעצמך ותבעד את זה עד הסוף, ובאמת לא תחכה עם מישהו אחר, ממילא זה, אנשים יגיעו. ממילא זה יבלוט, כן. מעניין, כלומר אתה אומר, לכי על זה. לכי על זה, ויש מלא חומר ביוטיוב. יוטיוב ופלטפורמות, כן, מלא מלא מלא.